מזל. מה העניינים? הם בתוך הבית, זה אבא נורא. אבא נורא? הם זורקים עלינו רימונים. אבא פצוע קשה. אני הבנתי. כל הבית מפוצץ. אני גם נפצעתי. איפה נפצעת? אני לא יודעת, אני לא בדקתי. אבל אבא. אמא? אמא. אני אוהב אותך. הכל יהיה בסדר. לא נראה לי, אבא, אני חושבת שאנחנו נפרדים. שאמא כתבה, הצילו, בוואטסאפ, ואי אפשר לצאת החוצה. ואני יודעת שהיא כבר לא עונה. היא לא עונה. אין צהל בקיבוץ. תחזיקו מעמד. אנחנו מקבלים מההורים של אשתי, שחדרו להם לבית, זרקו רימונים, ובשני אס-אמסים קצרים של הצילו, נותק הקשר. כי היו מחבלים בחוץ. הם חיכו לנו למטה. הם ירו על הממד כל הזמן. חצי קהילה שם, או נהרגה, נרצחה, או נפלה בשבי. אין לנו בית, אין לנו כלום, באנו בלי כלום. הקיבוץ הרוס מן היסוד. אין בתים. צריך לקום. אנחנו צריכים לבנות הכל שוב. הכל. אי אפשר לעשות את זה לבד. של כל מי ששומע אותי, תעזרו לי לבנות את הבית שלי מחדש, תעזרו לי. So right now the Isaiah Project is committed to help rebuilding the lives and the families here in Kibbutz Be'eri as we go through this war together. אני רוצה לראות את בארי עומדת שוב. אני צריכה לבנות אותה שוב.